אוקיי, סיימנו עם הבעיות ולסיום קצת אופטימיות. אורי שלמון היא תלמידת תיכון שלומדת תקשורת ומשדרת ברדיו אורנים של כל ישראל. עד כאן הכל רגיל ונחמד, אבל מה שהמאזינים לא יודעים זה שאורי לא רואה, היא עיוורת. אז איך היא מפיקה לבדה ומשדרת תוכנית ברדיו? בלי בעיות. בכתבה של יאטה לוי כהן. אורי שלמון, תלמידת כיתה י' בבית הספר קרמל זבולון ביגור, היא עיוורת מלידה. ימינה, משקוף ודלת. כאשר חבריה למגמת התקשורת לומדים צילום, היא מתמחה בלימודי הרדיו ולא מרגישה לרגע תחושת החמצה. נהפוך הוא. בחטיבת ביניים, בכיתות ז' עד ט', אני כתבתי בעיתון בית ספר, ערכתי בכיתה ח' את עיתון בית הספר, ותמיד אהבתי תקשורת. אתם מאזינים לכל אורנים, תחנת הרדיו החינוכית של מכללת אורנים ושל כל ישראל. שלום וצהריים טובים לכולם. השעה 3 ואתם מאזינים לבא לבקר עם אורי שלמון. לנהל שידור זה מאוד מלחיץ. האמת שבשיעורים הראשונים, ענבל זרקה אותי למים, אמרה לי, תעשי שידור. בלי לדעת אפילו מושגי יסוד, תעשי שידור. ואני מאוד הייתי בלחץ, אבל היום אני אומרת שזה ממש חיזק אותי. ענבל, מנהלת רדיו אורנים והמנחה של אורי, מאמינה שהרדיו הוא כלי פדגוגי, חינוכי, קהילתי, ואפילו כלי טיפולי רב עוצמה. כלי להעצמת תלמידים, לפיתוח מחויבות ואחריות, ולא רק חברות, אלא ממש עבודת צוות. והיום בתוכנית, אני באה לבקר בני נוער מיוחדים שמקדישים את זמנם הפנוי להתנדבות ולתרומה לקהילה. בעזרת הצג ברייל מנהלת אורי בצורה מעוררת השראה, יש לומר, כמעט את כל מהלך חייה. זה מין פס שאני שם אותו מתחת למחשב, והוא מראה לי את כל מה שכתוב על המסך בברייל. בן אדם רגיל שרואה יכול להסתכל על המסך ולראות בדיוק את מה שאני רואה על הצג ברייל. ומסתכל מהצד זה נראה ממש בלתי אפשרי, בטח כבר אמרו לך את זה. אמרו לי את זה, אבל תמיד אני אומרת לאנשים שזה הצורת חיים שלי, ככה אני רגילה לחיות. אני לא מכירה משהו אחר. יש רגעים שפתאום עוברות לך מחשבות עליו, מה הוא עושה עכשיו? מלא, כל יום. אורי מתרגלת כבר כחצי שנה את תוכניתה באה לבקר, שתעלה בקרוב לאוויר וניתן יהיה לשמוע אותה בכל אזור טבעון, הקריות ומבואות חיפה. מסתבר שילד קטן יכול להעביר שיעור לאנשים בוגרים ומנוסים יותר ממנו. התוכניות של אורי הן תוכניות חברתיות. היא לא מדברת על עיוורים, היא לא מדברת על נכים, אבל היא מדברת על חופש הביטוי, והיא מדברת על בריאות, והיא מדברת על חברה, והיא מדברת על... הלילים בגיל שלה שיש לכם משמעות. אתם לא סתם מסתובבים בעולם, יש לכם ערך. ואורי עושה את זה באופן נהדר, זה לא משנה אם היא רואה או לא רואה. היא נשמעת ונשמעת מעולה והיא יכולה להוביל איזשהו שינוי. תגידי, המאזינים יודעים שאת עיוורת או שזה בכלל לא רלוונטי? לא, אני לא אמרתי את זה בכלל. אני חושבת שזה... ברדיו רק שומעים, לא רואים אותך, וצריכים להתרכז במה ששומעים. ואני חושבת שאנשים יכולים להתחבר אליי, אני לא רואה את עצמי כעיוורת ואחרי זה כבן אדם, אני רואה את עצמי קודם כל כבן אדם ואז כעיוורת. תכירו את דניאל טאו, היא רק בת 17 וכבר מתנדבת במדע. דניאל שלום, מה שלומך? בסדר. למה בחרת להתנדב במדע? הוריה של אורי עשו לא מעט מאבקים כדי שתוכל לקבל את כל ספרי הלימוד בכתב ברייל, שתוכל לצאת לכל הטיולים, והם כבר מתכוננים למשימה הבאה מול צהל, שלא תמיד עושה את מרב המאמצים לקלוט עיוורים בתפקידים אטרקטיביים. אורי מאוד רוצה, וגם אנחנו, שתשרת כמו שני אחיה הבוגרים בצבא ושירות מלא, ולפיכך דווקא אני בעצם מנסה לנצל גם את מה שהיא אמורה לעבור בשלוש שנים האלה. הכוונה שלנו שהיא באמת תלמד ותתמקצע בצורה כזאת, שאני כבר אוכל לפעול מול מפקד גלי צהל, על מנת שיוכל לקלוט אותה באיזשהו תפקיד בתחנה עצמה. לאורי אין זרי דפנה לנוח עליהם, ותמיד היא רואה כבר את היעד הבא ואת המטרה הבאה, ואיפה לתקוע את הדגל ולכבוש את היעדים שלה. וזה מעורר שיתוף. במסגרת הרדיו מנחה ענבל גם נוער בסיכון ופגועי נפש, מתוך אמונה אמיתית שהתועלת שהרדיו מביא לאוכלוסיות המיוחדות האלה, כמו גם לאורי, היא עצומה. בעצם כשאנחנו נותנים לו אפשרות לשדר ברדיו, אנחנו אומרים לו, אתה קיים, יש לך נראות, יש למילים שאתה אומר משמעות, אתה יכול להוביל שינוי. יש בו איזה משהו מאוד מעצים, גם מבחינת הפיתוח לאחריות. פתאום אנשים מבינים שיש להם המון המון אחריות. אורי גם המפיקה, ו...
והיא גם שדרנית, כאילו, אם היא לא תעשה את העבודה בבית, אז לא נעשה. והיא חייבת להיות מאוד מאוד אחראית. ספרי לנו על איזשהו אירוע משמעותי שחווית בזמן האחרון בהתנדבות שלך. השיעור השבועי של אורי ברדיו הוא ללא ספק רגע של נחת לה ולהוריה. כמה שעות של אושר, בהן היא מצליחה להתנתק מהכל, אפילו מהלקות שלה. יש מצבים שאני אפילו שוכחת לרגע שאני עיוורת. וחברות וקרובים אמרו לי את זה לפעמים. לפעמים את קולטת את האנשים שאומרים לך, אורי, תביא לי את התיק האפור. ואני אומרת להם, אני לא יודעת, יש פה שני תיקים. אופס, שכחנו שאת לא רואה. וזה מחמם את הלב בצורה מטורפת. זה פשוט נותן לך להגיד, השגתי את המטרה שלי. זה מה שרציתי, שישכחו לרגע שאני עיוורת. שיהיו מודעים לזה, ברור, אבל שלא ישימו את זה בפרונט, שלא יזכרו את זה כל הזמן. שידעו להעריך אותי כמו בן אדם, לא כמו עיוור. מדהימה ומעוררת השראה.